בחוץ מתרוצצים אנשים לבושי פסים עם כובעים מצחיקים על הראש כמו סיר לילה, מדברים יידיש ונוהם נותנים את הפקודות לרדת מהר מהקרונות, וקר נורא בחוץ. ירדתי מהרכבת, אמא ואבא מחזיקים לי את היד, ואני כבר לא ראיתי את האחים שלי ואת האחותי ואת הילדים ואת הבני דודים וסבתא. לא ראיתי אף אחד, כי צריך כל הזמן למהר. ואני רואה שהגברים הולכים שמאלה, ואני אומרת לאבא, אבא, אתה צריך ללכת שמאלה. ואבא אומר, אני לא רוצה, אני רוצה להיות איתכם. ואבא הולך, ואני נשארת עם אמא. הגענו אל הגרמני, אל אנשי האס-אס. הוא סימן לאמא שמאלה, ולי הוא סימן ימינה, ואני הלכתי ימינה, ואמא שמאלה, והלכתי והלכתי, ואמא נעמדת מאחורי גבו של אנשי האס-אס, מבקשת ממני שאני ארוץ אליה, ואני מסרבת. ואני מסמנת לה שאני לא רוצה. ואז היא מסמנת לי שאני אחזור אל התור ולנסות את מזלנו שנית. שוב היא מחזיקה את היד, ושוב מסמנים לה שמאלה, ולי מסמנים ימינה, ואני הולכת ימינה, והיא שמאלה. ויכולתי ללכת אליה, לא רציתי. והיא נעלמה בחושך.